בחוץ, זה דקוע, זה גרור דקוע. אבל אמור להיות לה צירים, היא לא, זה נראה כאילו היא בכלל לא דוחפת. דוחפת, אחי, אין, תקוע לה. סומכים לה. כן, כן. כל הכבוד, חפי, תמשיכי. ניקו ניקו, ניקו ניקו. לדחוף, לדחוף, לדחוף. לדחוף לצד הנכון. כל הכבוד. תמשיכי לדחוף, נו. עכשיו זה שלב מסוכן, שיכול להתחנק. ניקו, תחפי. נקה ממנו את השליה. נושם? לא. כן. אוי ויי. זאת הייתה הנשימה הראשונה שלו. יאללה. אני מקווה שהוא יחיה רגע. הוא חי, הנה. חביבי. זה הבן שלך. אבאלה. הוא מדבר לסופי, הוא מדבר לסופי. אני יכול לדבר לך, הוא קופי שלך חמוד. ניקו, מזל טוב. יש עוד? בטח שיש עוד. אל תגיד לי יש עוד. תדליק אותי. מה אתה עושה, ניקו?